אזרח מוכר, נראה לי. טוב, בנות, שאחת לאמץ את הבתים. תתחילי ללקק אותו. בגיל הזה הם לא שותים מים דרך אגב. הם לא יודעים לשתות בהם. טוב, אז להתראות, שיהיה בהצלחה. או שהוא יגדל ויהיה גדול, או שהוא יהיה על המחרה. טוב, תתחדשו, מזל טוב. מישהו ייפול. טוב, חמוד לאללה. שים את הכתפיים שלו, הנה, צריך לקשור לו את הרגליים. איפה התינוק בכל זה? תינוק על המכסה מנוע. התינוק חזק מאוד. אחלה תמונה. ביי שח. חדש, חמוד. זה אדיר. איך אתה מסכם את האירוע? שעות של התאפצות. אנחנו מסקרים את האירוע, מה זאת אומרת? יש לך משהו להגיד בתור הכתבת הראשית? את מרגישה ש... איך את מסכמת את האירוע? אנחנו נעשה תחקיר באוטו עכשיו, שמוליק אחרי אלה. תמי להשתין קודם, אני אחשב על זה. הכל מתועד.